גדול ונפילתך בטרם עת. תרנן. שים את הארון על המוטו, ומנתים. ומסניך נשאו ראש. ונגלו יקרבו עליך, כי מלאכם יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, על גביים יישאוך פן תגוף באבן רגליך. על שחר ואפלת תדרוך, תרמוס כפיר ותנין, כי מחשק ואפלתהו אסגבהו כי ידע שני. יקראני ועיניהו עמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואחבדהו, אורך ימים אשביעהו והרהו בישועתי. מניחים את הארון על המוטרוק ומנתינים. תעשו בבקשה. פרק פ"ג שבתהילים, מפי הרב הצבאי. שיר מזמור לאסף. אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך יהם האון ומשנאיך נשאו ראש. וכואבים מהאובדן הגדול ונפילתך בטרם עת. בשביל לאוקטובר בחרו אויבינו. אני מספר הסיפור או מה הסיטואציה. והנה איתה אתה, ספר נהי. מעולם לא הכרתי מישהו מלא נבדים כמוך. קדיש. המטרה החשובה של הקמת פלוגה חדשה בגדוד, פלוגה ד'. קוסטיה. און! אש! בשלושה מטחי ירי כבוד, המשמר ידגל את נשקו.